קוז'ני ואירי. לשם שינוי. אז לשם קביעות, ואילו אתה תגיד לי איפה אני, במכלול השינויים שחולפים על עולמנו כל רגע. אז ככה, אנחנו לשם שינוי באופן קבוע, יום ה', 10 לחמישי 2018, שזה כ"ה באייר, לפי מניין היהודים, יום ה', ואתה פה ואני פה, יחד עם זאת יש איזה שינוי קטן באוויר, אני מרגיש את זה, איזה סוג של ריגוש, ומאזינינו בוודאי תמהים על מה אני מדבר, אבל צופינו, אפשר להגיד דבר כזה, צופינו באשר הם, כי זה, יש מצלמות באולפן. כן, אנחנו מפעילים להם היום עוד חוש. עד עכשיו רק שמעו אותנו, מעכשיו יהיה אפשר לראות אותנו, ובשלב הבא גם יריחו, ואז באמת התחילו ליהנות מהתוכנית. והתחילו למשמש אותנו. כן, ואז לגעת. משמושים ופשמושים, כן. אז יפה, אז יש לי... התוכנית תופיע עם מסך מגע, ויהיה אפשר לגעת במגישים ולמשמש. יש אגב, שמעתי לוולט דיסני, הם גם כן נכנסו לשוק של הסלולר, ויכול להיות שאנחנו נדבר גם על הסלולרים ועל ההשפעות שלהם על החיים שלנו היום או בשבוע הבא, והם המציאו מסך מגע, שכשאתה נוגע, למשל, אם יש לך תמונה של תפוח, אתה נוגע. ואתה חש את התפוח. זה שולח פולסים חשמליים כן למוח. אפרופו פולסים וזה, יש עם תותבות. עם תותבות. שיש לכם פה פולסים, שהם תחושה של רגל אמיתית? לגמרי, אני ראיתי בכתבה על מישהו שנקטעו לו שתי הרגליים, והוא לא זוכר מה הוא... בקיצור, הוא יזם ובלה בלה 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 בלה, והיום הוא הלביש פרוטזות שהוא מרגיש אותם. שיכול להניע אותם במחשבה, את האצבעות כן. של הרגליים. כלומר, המסרים מרגיש... מהמוח עוברים בתוך איזה בייפסים כאלה מעקפים לרגליים. ונותנת לו את התחושה שיש לו רגל, כאילו... זה לא פנטום יותר. זה פשוט, לא כן. זה כאילו, כדאי לך לעשות את זה. שקראתי... אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה של התחושה של המגע, אז באמת אנחנו, אני לא יודע, אני באתי לעשות רדיו, בניגוד לדברים אחרים, לא יודע, בניגוד לרצונות שלך, אבל באתי לעשות רדיו, והיה משהו שהוא נורא אינטימי ונורא כיפי ונורא כזה, אני לא דואג איך אני נראה ואיך אני, בקסימו איך אני נשמע. אבל הנה פתאום אנחנו מצולמים, שתי מצלמות, זאת מצלמתים, אני יכול לפנות אל הצופים ולהגיד להם שלום, היי. ואתה גם יש לך את הצופים שלך, אולי נחלק את המסע. אני עכשיו רואה אותך פעמיים. אני עכשיו מסתכל עליך. נעשה שאתה תוכל את רדיו במקביל, אני אדבר עם הצופים שלי, או אני אחדור אל הצופים שלך. אבל בואו לא נבלבל את אלה שעדיין לא רואים, אלא רק מאזינים. ומשהו באינטימיות הזאת יתקלקל לך. אני לא יודע, אני רק ציינתי את הדבר שלא ציינתי לפני זה. אוקיי, אז אני חוזר רק למסך מגע, שכשקראתי על זה לא מזמן, שבאמת אפשר לגעת ולחוות את התפוח, ואז שאלתי את עצמי שאלה אחת, בשביל מה זה טוב? זה כאילו עוד שלב שמבלבל לנו את הגבול שנעלם לנו לגמרי בין מציאות לדמיון, כלומר, לא מספיק שיש לנו מה שאנחנו קוראים תפוחים אמיתיים, עכשיו ניגע בתפוח גם דרך מסך, ונחוש כאילו זה דבר אמיתי, ואני שואל דבר אחד, מתי המציאו כבר מסך שיגע בי? נמאס לי כבר מכל המסכים שאני נוגע בהם, אני רוצה מישהו שיגע בי, זה כנראה עדיין לא בסדר היום של ההייטקיסטים שלנו, אבל עוד לפני זה קרו אתמול ושלשום דברים נורא חשובים, הרי גורל, הסכם הגרעין של טראמפ, האיש הזה, האורגניזם הזה שמנהל את העולם, שאני לא יודע באמת אם יש חוקר אדם אחד שמצליח לפענח את המכניזם שבו הוא מקבל החלטות, כי זה באמת, קראתי על הבניו יורק טיימס שמישהו כתב שהוא יכול להגיד דבר והיפוכו ולצדוק ולטעות בשניהם. ובאמת, טראמפ מבלבל את כל העולם עכשיו, ואחד הדברים אבל שפחות מלחיצים אותי, אני לא יודע, אני יודע, אולי זה לא פוליטיקלי קורקט, אני אוהב אותו, את ה... חופן, לא יודע מה זה, את האיש המוסרי, הזוי הזה לגמרי. ניגעתי מזמן למסקנה שהעולם הזה זה בית משוגעים אחד גדול, ויכול להיות שצריך משוגע כדי לנהל אותו. ובגלל שהוא עושה הכל הפוך מכולם, אני כבר לא יודע אם לפחד או לשמוח או לדאוג או לצפות ולקוות. אני מזמן הבנתי שמה שאני רואה זה אף פעם לא מה שיש. וזה what נכון you גם... see is not what you get, אתה אומר. בדיוק, כן. ואנחנו תמיד רואים את מה שאנחנו רוצים לראות ואת מה שאנחנו מכירים, ובגלל זה יש כאלה שמבועלים תמיד, אז הם מבועלים עכשיו ממה שלאן העולם הזה, אם הוא לוקח אותו לשואה גרעינית, או שהוא מציל אותנו משואה גרעינית, אלוהים יודע. מי?
אה, סליחה, אוקיי. לא, לא, סתם, כן, מי כן. כאילו? כן, אוקיי, אחד שם. כן, מי שיודע. וקרה לי לפני איזה כמה שבועות איזה סיפור שהמחיש לי באמת באיזה מהירות אנחנו חורצים דין, שאנחנו נתקלים בסיטואציה, ובאיזה מהירות אנחנו מפרשים אותה ויודעים כאילו להגיד לעצמנו, הנה, ככה דברים. אז גם כן, בבוקר שאחרי טראמפ, אז העולם נחלק לשניים, כאלה שיודעים בוודאות שהוא עשה דבר היום ונורא, שהוא פרש מסכם הגרעין, וכאלה שיודעים שהוא עשה את הדבר הכי טוב. ואני שואל את עצמי, מאיפה אנחנו יודעים משהו? והיה לי סיטואציה הרבה יותר פשוטה מהסכם הגרעין של טראמפ, שלימד אותי... של כאן, אובמה. של אובמה, כן, שטראמפ ביטל עכשיו, שלימד אותי באיזה קלות ומהירות אנחנו חורצים סיטואציות. יצאתי מאיזו הופעה, מאיזו הרצאה, באיזה לילה, בדרום תל אביב. אני עומד על יד הצפרדעים הגדולים האלה, פח השפק כזה גדול, 12 בלילה. ואני מדבר עם מישהו. ניגש איזה הומלס כזה קבצן לפח השפק, ועל ידי מתחיל לחטט בפנים. אני שואל אותו, תגיד, מה הדבר הכי יקר שמצאת אי פעם שפה? כאילו, מה אתה מחפש? אז הוא אומר לי, אני לא אוסף כלום, אני לא מחפש כלום, אני אוסף רק בקבוקים. אמרתי לו, אוקיי, ומה אתה עושה עם הבקבוקים? הוא אומר לי, אני מוכר אותם ומתפרנס מזה. ואז אחד שעמד על ידי, איזה בורגני סווה, מוציא 50 שקל מהכיס, ואומר לו, כך, כאילו קבצן. אז הוא אומר לו, לא, אני לא לוקח כסף מאף אחד. אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת? כך, זה בסדר, אני יכול לתת לך, כך, תהנה. הוא אומר לו, לא. אומר לו, טוב, והוא מסתובב הבורגני הסביה, ואז הקבצן, ההומלס, מוציא לי מהכיס של החולצה, סטפה, כמו שהיינו אומרים שהיינו ילדים, פקט, חבילה, של איזה 20 סנטימטר עובי, של שטרות של 200, לא יודע כמה, היה שם המון כסף. ואני מסתכל עליו, ואני אומר, וואו, הבן אדם עובד, אחלה עבודה. והוא מכניס והוא מחייך ואומר, בחיים שלי לא לקחתי שקל מאף בן אדם, אני מסתובב בחובות כל הזמן מציעים לי. ואז אני, אחרי שתי דקות, התחלנו לדבר, ואז אני אומר לו, טוב, תשמע, אם זה כל מה שיש לך, זה לא הרבה. ואז הוא אומר לי, זה רק בכיס הזה. והוא מראה לי עוד שלושה כיסים אלה. הבן אדם מסתובב כמו מסעית של פורט נוקס, פשוט. ואז הבנתי, אתה יודע, וכל אדם שהיה רואה אותו, מסכן, הומלס, אגב, הוא גם דיבר, כמו שהיה לאהוב האוזרי, כן, היה לו כזה שהוא לוחץ כזה, הוא עוד היה, אתה יודע, עם בעיה. ואתה אומר, מסכן, אני, גלמוד, עזוב, אוסף בקבוקים באמצע הלילה מפחי זבל, ומסתבר שהאדם גם מפרנס את עצמו, גם חי בשלום עם עצמו, ונראה לי שמח בחלקו יותר מרוב האנשים שיצאו איתי מההופעה היא. שמע, אשרי המאמין, מצד שני, אני אגיד לך, אל תמהר לשפוט את האנשים, לא שהוא הומלס מסכן ולא שהוא בורגני שבע. כאילו, אתה יודע, אולי זה 20 שקל האחרונים שהיה לו, והוא נתן את זה כי היה סידר סידור כזה. אתה שמתי לב, אתה מהר לשפוט דברים, דברים לך נורא ברורים, בגלל שאתה... גם את הבורגני יכול להיות טעיתי. בדיוק, תדאוג בציציות שלך, אתה רק מסתכל. לכן, למה אני אוהב את ה... למה אני מרבה לקרוא בתורה? כי אם מספרים מה עושים, התורה מספרת על מעשים. לא על המחשבות של האדם. את המחשבות זה כבר בידך הדבר. לכן תסתכל, ואני כשחקן, אני אובזרבר, אני מתבונן. אני מתבונן, ואז אני מראה את סך התבוננותי. אבל אני לא שופט את הדבר, בטח לא את הדמויות שאני משחק. אז תמיד תחשוב שהן דמויות שאתה משחק אותן. ואתה תסתכל ואל תשפוט אותן. תנסה להבין, ותנסה להבין האם עוברת מאחד לשני שמחה. האם אחד העביר לשני משהו טוב. האם הוא עשה, האם הוא גרם לטוב. אם אתה גורם לטוב. כי אתה אינטלקטואל, אתה לא אמרת לזה, תשמע, לא ניסית להציע להומלס שקל, כי אין לך שקל, אבל אתה בידענות שלך, וכאילו בנחמדות שלך, פנית אל ההומלס באיזה התנסות. לא, לא, זה הייתה סקרנות נטו. גם הסקרנות נטו. למה אתה דוחף תנים שלך לעניינים שלו שלך? לך תפתח את טולסטוי מסקרנות ותקרא מה הוא אומר. אבל אתה לא, אתה בגלל שאתה מרשה לעצמך, שזה טוב וזה לא טוב, אבל אתה הרשית על עצמך לפנות אליו ולדבר איתו ונהל איתו שיחה. וכבר שפטת, ופתאום ראית את התמונה ההפוכה. הראי לי יקירי, לאט לאט. אז על זה אמר שייקספיר, מורנו ורבנו של שנינו, שנסו ניסיתי להבין בני האדם, והוא הפסיק להבין, והוא אומר, היום אני לא שופט כבר אף אחד, אני רק מנסה להבין. וילוז'ני ואירי לשם שינוי עולם משוגע לגמרי, ואפרופו דונלד טראמפ שלך, שאני, תשמע, הוא בעיניי מדהים, מדהים, פשוט האיש
אין מה לצפ... כאילו... אם לא היינו מעורבים רגשית, זה המחזה הכי טוב בעולם. לא, לא. מה, אם לא היינו מעורבים רגשית, לא היינו מעורבים בזה בכלל. כאילו, אתה, באמת, זה המעורבות הרגשית הזאת, כי מדובר בחיינו. בסך הכל ההחלטות שלא הם בגורלנו, כאילו גורלנו, בידיו של הדונלד טראמפ הזה, שכל אחד, כמו שאומרים, ייקח אותו לכיוון כן. שלו. אבל אין ספק שזה... יש פה כוחות הרבה יותר גדולים שבוחשים, ובואו נראה איך, אם נצליח למנוע את ה... האיש הזה הולך להיות או הפיאסקו הכי גדול בתולדות ארצות הברית, או הולך לקבל פרס נובל כמי שהציל את העולם מהצפון קוריאני הזה ומהאיראני. יכול להיות, זה יכול ללכת לשני הכיוונים באותה קלות. זה win-win, זה כאילו, זה win-win situation. win-lose. אבל מצד שני, תסתכל, אנחנו ממש מעבר לגדר, יש לנו איזה טרור מסוג חדש שלא ידענו כמותו, לפחות בתקופותינו. אפיפונים? כן. זה הקטע, יש לנו מצד אחד פצצת אטום, מצד שני אפיפון, ואנחנו רואים שאחד הדברים, אתה יודע, אם לא הייתי עוד פעם מעורב רגשית, אם לא הייתי בצד עם האטום, הייתי אומר שיש פה צדק פואטי. שהנה החלש עם האפיפון, זה דוד עם הרודתקה, רוגתקה. תראה איך הם עושים לנו, אתה יודע, אנחנו חיים במין אשליה כזאת שיש פתרון טכנולוגי לכל דבר. הם עושים מנהרות, בונים חומות באדמה. הם יורים טילים, עושים כיפות ברזל בשמיים. ופתאום אתה רואה שהחזק, החלש, יש לו לפעמים, הכוח שלו זה בחולשה שלו. והיצירתיות הזאת של האפיפון, אני חייב להגיד עוד פעם, אני יודע שיש הרבה אנשים שיחסו עליי, בטח כל מיני חקלאים בדרום שהשדות שלהם מסכנים, באמת נשרפים עכשיו מהטרור החדש הזה. אבל עוד פעם, אם אני מסתכל על כל המחזה הזה שאנחנו קוראים לו עולם מבחוץ, זה קטע פסיכי. זה קטע פסיכי שמעלים אפיפונים לאוויר שגורמים לאחת המעצמות הצבאיות הכי חזקות בעולם להיות חסרת אונים. אפיפון, אפילו לא טיל. קודם כל, אני... כאילו, אני מסכים איתך לחלוטין שזאת נקודת ראייה... זאת נקודת הראייה, להסתכל, אני חייש לי טנק, אני בא ילד עם רוגתקה ומול הטנק, וברור שכל האהדה וכל עצומת הלב וכל מה שלא יהיה תינתן לילד, ו... לכאורה ובצדק, אבל אני לא נכנס בכלל לדבר הזה, אלא אני מסתכל על זה, מה זה מזכיר לי? תמיד כמו שמעת לך, אני הולך לראשוניות, מה זה מזכיר לי? מי הראשון שעשה את זה? מי הראשון ששרף שדות? משלנו. מי? שמשון הגיבור. אה. כאשר 300 שואלים, בזנבות שלהם. ביניהם, עצמית, תחשוב מה זה לתפוס 300 שואלים. זה שמשון הגיבור. כן, אבל תחשוב, לתפוס אותם, לצוד אותם. כן. לחבר אותם, עם הזנבות לקשור אותם, לשים ביניהם אבוקה, ולשלוח אותם, אתה מבין איזה כן. טורבו, כאילו, עזוב אותך, אפיפונים, שזה באמת אתגר, אבל אני בטוח, אני משוכנע מעל לכל ספק, שימצא לו פתרון מקורי לא פחות. זהו. אין זהו, ספק בכלל, כן. צר לי וליבי עם החקלאים, ואני בטוח... יש בנו עדיין מדוד הקטן שימצא מה, פתרון גם לזה. בוודאי, זה רק, כן. רק מאתגר, אבל עוד פעם, אתה מבין, אנשים שם מוכנים, כאילו... ההפך משמשון הגיבור מבחינתנו, כי הם מוכנים למות במקום לחיות, שהם יכולים לחיות ואפשר להחיות את המקום, אבל עוד פעם לא ניכנס לזה פילוסופית ופוליטית. אבל כן, אז זה מעמיד באיזשהו אתגר, זה מציק, זה מה שנקרא, יש אש באדרת, החקלאים צריכים לקבל את מלוא הפיצוי, המדינה צריכה להתגייס במלוא התגייסות בשביל לעזור, עוד פעם לא נכנס לדבר הזה. אבל מבחינה הזאת... והיה עוד משהו נורא מעניין השבוע שקראתי, חוץ מהטרור הזה, שאתה יודע, לפעמים דברים קטנים גורמים לך להבין דברים גדולים. והייתה ידיעה קטנה בעיתון שדיברנו עליה, בעיתון אני אומר, ברשת, שהיסטוריה בצהל, שהפרקליט הצבאי הראשי, תת אלוף שרון אפק, יועלה לדרגת אלוף ופה הפואנטה, ויהיה ההומוסקסואל המוצהר הראשון בדרגת אלוף בצהל. ואני שואל את עצמי, למה זה צריך להיות ידיעה בחדשות? וזו קלישאה כמובן להגיד את זה, אבל באותה מידה היה אפשר להגיד שאלוף שאוהב לשחק באתרי ואוהב סלר. אתה מתכוון לומר למה הידיעה הזאת צריכה להיות כן, יחד בדיוק, עם, למה זה עם זה ציון שהוא אותי... היום הסקסואל הראשון המוצהר והוא מתמנה. בדיוק. זאת אומרת, הידיעה שיש שהוא מתמנה, יש פרקליט כאילו חדש, זה בסדר, אבל התוספת הזאת, אני מסכים איתך לחלוטין. זה כמו שיגידו לי שהוא אוהב סלרי או שהוא אוהב שחק באתרי או שהוא אוהב בלט. זה לא רלוונטי לכלום. לגמרי, אבל זה רלוונטי לדרך החשיבה הצהובה,
הרכילותית, הזולה, המתלהמת, הגזנית והממתגת ש... שיש עדיין בעולם שלנו, וזה עולם דפוק ש... שיש בתקשורת שלנו. בתקשורת שלנו. נכון. לכאורה ידיעה ליברלית ומשמחת, אבל מלמדת כמה העולם שלנו דפוק שצריך בכלל לציין את זה. העולם שלנו הוא... אנחנו, זה לא שהעולם שלנו, הופכים אותנו, דופקים אותנו בזה שלוקחים את ה... ועושים איזו ידיעה. נכון. כאילו, אתה אומר, אני לא רוצה לדעת את זה. נכון, ואז כאילו אני אומר, וואלה. אתה מכריח אותי, אתה מכריח אותי לקבל אינפורמציה שיכולתי לסנן אותה מעצמי, שלא לדבר על ההיבט הזה לגבי לסנן... לפעמים בחדשות או באיזה יום, מזהירים אותך ואומרים, הולכות להיות תמונות קשות, ילדים או זה. אותו דבר, תזהיר אותי שאתם הולכים להגיד נטיות כאלה ואחרות, או מגדריות כאלה ואחרות, בשם איזשהו חופש ביטוי, בשם איזשהו חופש של זכות לדעת. או... וזה חלק מהפוליטיקלי קורט, לואי סי קיי מדבר על זה, שבטלוויזיה האמריקאית אסור להגיד למשל את המילה ניגר. אז קרייני חדשות, במקום להגיד ניגר, אומרים the N-word. ואז הוא אומר, מה עשיתם בזה? ברגע שאתם אומרים the N-word, אז כל המיליוני צופים בבית אומרים לעצמם בראש ניגר. כאילו, במקום שאת הקריינית חדשות או הקריין נגיד את זה, אתם מכריחים אותי להגיד את זה בראש, וזה בדיוק ככה אתה מקלקל אותי. זה כמו, אתה יודע, פרסומות סמויות כאלה שמרצזות, פתאום אתה לא שם לב, זה נכנס לך, עובר לך בפריים כמה פעמים, ואז זה נקלט לך במוח. אז ככה זה בדיוק השיח הרדוד, אבל שבו אנחנו נמצאים. שבכל זאת הידיעה הזאת משמחת, כי יומיים אחרי זה ראיתי ידיעה שהתפרסמה, אהוד ברק כתב עכשיו ספר על זיכרונותיו, ושם הוא מספר דבר שאני לא ידעתי מדהים, שכשמשה וחצי היה רמטכ"ל, הסגן שלו היה דן שומרון, ודן שומרון היו עליו סיפורים וכל מיני ריחולים בזמנו שיכול להיות שהוא גם הומו. אתה יודע, גיבור ישראל, באמת, לוחם אז נפש, שמה זה משנה אם הוא היה או לא, אף אחד לא יודע עד עצם היום הזה, שניהם הלכו לעולמם כבר אגב. וברק מספר שהוא גילה, שמשה לוי, הרמטכ"ל, ביקש לחקור ולחפש ולפשפש במעשיו של דן שומרון, של הסגן שלו, כדי לוודא אם הוא באמת הומו, כדי לדעת, כדי למנוע ממנו, במידה והוא כזה, להיות הרמטכ"ל. אז ככה שהידיעה הזאת אמנם מעצבנת אותנו, אבל עדיין העולם השתפר קצת, אני חושב, מלפני 30 שנה, שהומו פשוט לא היה יכול להיות רמטכ"ל. וילוז'ני ואירי לשם שינוי. תשמע, אני רוצה להגיד לך שככל שאני חושב, וזה קורה לי לא מעט, אני אופטימי. אני באמת, אני סתם הייתי חייב להגיד את זה, כי יש תחושה כזאת שנופלים לאיזה בוא. לא, אני באמת, מה שאתה דונלד טראמפ, האפיפונים, לכאורה, כל המכות, כל הקשיים, כל הוודאות, היציבות, אז זה, כשזה מבטא כמובן את העולם כולו, זה מבטא כוחות הרבה יותר גדולים שמנענים, כאילו, אתה יודע, מניעים, מבחינה מלבלבים, כמו לולב, אז משהו קורה, זה מתנער. חדש לחלוטין, אתה מופתע, אתה כל פעם פותח, אתה לא יודע, כאילו, עוד שעה, כאילו, יהיה ההפך הגמור ממה שהיה. וזה נפלא, יש פה איזה חריש עמוק בתודעה של כל, you name it, שם עובר טרקטור עכשיו וחורש, ועובדה שהאיש הכי בודד בעולם, אני חושב שהוא דונלד טראמפ. הוא הפסיק לישון גם עם אשתו עכשיו. הכי בודד בעולם, באמת, זו דמות, אני לא יודע, אתה יודע. זו דמות שייקספירית. זה לא, אפילו שייקספיר, אני לא חושב שזה, אנחנו נראה בסוף. אם היה ממציא, אומרים שזה מוגזם. כאילו בסוף אין שאשתו וזה, עם האצבע, אתה רואה כזה שהוא מנסה לגעת בה בתמונה, זה כל כך מרגש. עם הציוצים האלה בארבע בבוקר. תקשיב, אתה יודע, אם אשתי מסתכלת עליי, אם קיבלתי איזושהי החלטה שגויה, ואשתי מסתכלת עליי, למה, כאילו, אתה יודע, אז אני, כל היום אני אחשוב על זה, ואני אנסה להרהר וזה, ופה היא לא מדברת איתו. כאילו, והוא צריך לדבר, והוא צריך להחליט, וואו, אני לא מקנה בו. אבל זה הבן אדם שהכי פחות אכפת לו מכל האנשים בעולם כנראה, מה חושבים עליו. אני שמעתי שמצאו איזה פיל באפריקה עם אור של דונלד טראמפ כנראה. זה פשוט בן אדם שלא רואה ממטר אף אחד. אני חושב שכל מערכת ההפעלה שלו, זה כמו שכל בני אדם, אצלו זה ההפך. אולי הוא אנדרואיד, כאילו, אולי משהו שזה לא באמת. הוא שתל על ידי מישהו, משהו. אבל בכאוס מוחלט, אתה באמת לא יודע, ואני אופטימי אולי, אפרופו מה שאתה אומר, אתה יודע, אומרים הקלישאה שהשעה הכי חשוכה ביום, זה לפני עלות השחר. אז יכול להיות שאנחנו באמת לפני גאולה, כמו שאני אומר לך שלפני, אני אומר לך, זה כאילו, אתה יודע, זה... אתה רוצה עוד סימן לכאוס ולקריסה של כל המערכות?
היה לנו חלקת אלוהים אחת קטנה בתרבות, שקראו לה פרס נובל, ששם ישבו האנשים האלה בשטוקהולם, שליחי המלך השוודי, ובחרו כל שנה את האנשים הכי חכמים בעולם. ואתה יודע, הם תמיד מלכותיים כאלה, זה הטקס אולי... שוודים. כן, הם שוודים. שוודים. בדיוק. יורגן. זה אנשים... יורגן, מורגן. שנראים תמיד כאילו... הם משיר אחר, נכון? יו, יו. יו, יו, יו. כן. ופתאום אתה מגלה... אלדנברגד. ש... דרגלמר, קורדמן. שהם ישבו שם עם הדוגל, דוגל, את מי לבחור. כן, כן, כן. גם קר להם שם, הם ישבים בעיקר להם, אין להם מה לצאת החוץ הקר. הם חנותים וכאלה. כן. זה הקרימטל, אתה יודע, זה לא... פרס זה... נובל זה בעצם מ... אנחנו ב-1940 ו... לא, מ-1943, כן. מה קרה? מה השערוריה, שבאמת הראתה לנו שגם בארזים נפלה של... יש שערוריה. שערוריה. כן. שבפעם הראשונה... כן, בשוודיה. שערוריה בשוודיה, שערוריה. מ-1943, פעם ראשונה לא מחלקים פרס נובל לספרות. אני יודע שזה שובר את ליבם של מאזיננו עכשיו, שנורא ילחצו עכשיו מי יהיה החתן נובל של השנה לספרות, ולא יהיה, ולמה לא יהיה. יתברר שגם שם, זה כמו עיריית בית שמש שעכשיו גילו, שירקס, שוחד, שערוריות מיניות, הטרדות מיניות. מה, אני לא מבין, מה קפץ לך בראש? כאילו ש... שהשוודים הם מה? שמה השוודים? אין להם יצרים, אין להם רצון. נהפוך, יש להם עוד יותר רצונות ממך בגלל שהם כל כך סגורים, כל כך מסוגרים, כל כך, כאילו, מזג האוויר, הכל זה פנימי אינטרוברטי, קרינטו, שמתפרץ מהם בסיכומו של דבר, זה חייב לבוא. הם לא דוגמה ומופת, הם לא דוגמה בשבילי, בעיניי, באמת לכלום, וכל הכבוד להם באמת לפרס נובל, אבל אני לא חוקר, אבל אתה יודע, כל הפיזיקאים וכל האחוז הגבוה של יהודים שקיבלו ויוצא מן הכלל. אבל אני לא פעם פיקפקתי או פיקפקתי בעניין של השוודי והנובל שלהם, והייתי נורא שמח לקבל את זה, אבל שאז את אובמה נגיד בחרו כ... כן, לפני שהוא עשה מה. שלום, כן. נכון? כאילו, אז אמרתי, מה זה? כאילו, שנייה, זה לא זה נראה לי... זה כמו שמישהו מקבל מדליית זהב לפני שהוא מתחיל לרוץ. כן, ואז זה מספיק, לא צריך לרוץ גם. כן. לא, שיקול הדעת שלהם תמיד היה, לא יכולת להבין אותו, אבל חשבת לפחות שהוא מתנהל באיזושהי מערכת קבלת החלטות רציונלית. למה? למה אתה חושב דברים? כי קראת הכל מקירקגור וכל מיני פילוסופים. רציתי להאמין שיש מקום אחד בעולם שבו לא מנהלים מערכות וקבלות החלטות עם יצרים. שבאמת יש איזה שיקול ענייני שהם באמת בוחרים... The winter is coming. אתה מבין? שחיים בזה תחושת... למרות שמבחינת המשפחה והחברה, זה ראיתי כתבה על פינלנד, שבבתי הספר שם, שזה משהו חלום, חלום פנטסטי. מערכת החינוך הכי טובה בעולם. אבל באמת, כי אין להם בדברים אחרים, אתה יודע, באמת להתעסק. ולמרות שעל הפינים יש להם את זה, עם רוסיה מפחדים שיפלשו לשם, זה כולנו פחדים מהרוסים, אבל... לא, אני לא, אתה יודע, שעוריה, אני מבין. לגבי נובל יש עוד... כמה דברים מעניינים. אתה יודע, לגבי הפרס נובל בספרות, קודם כל, אמר לי פעם מישהו שיש רשימה ארוכה מאוד של אנשים שקיבלו, מכובדים שקיבלו את פרס נובל לספרות, אבל יש רשימה עוד יותר גדולה של סופרים שלא קיבלו את הפרס הזה, שהיו ראויים לו. ובכלל, לגבי הנובל, אתה יודע, אלפרד נובל, הרי למי שלא יודע, הוא התחיל את הפרס הזה, הוא המציא את הדינמיט, וזה היה חלק מניקוי המצפון שלו, על זה שהוא המציא את הדבר שהורס את העולם, אפופו טראמפ, ופצצת אטום, אז הוא אמר, אני אעשה גם משהו טוב לעולם, ואז הוא כונן את הפרס הזה. עכשיו, יש סיפור נורא מעניין, ולהראות לך שהיצרים היו כבר אז. יש חמש קטגוריות לפרס נובל, פיזיקה, כימיה, רפואה, שלום וספרות. אין פרס נובל למתמטיקה. שאלה למה? למה אין פרס נובל למתמטיקה? היו שתי סברות. אחת אמרה שבגלל שזה לא מדע יישומי, כמו פיזיקה וכימיה, אז לא רצו, וגם שבאותו זמן כבר היה פרס גבוה למתמטיקה בסקנדינביה, אז אמרו לא צריך עוד אחד. האמת אבל אומרת שאלפרד נובל פשוט לא רצה שיהיה פרס נובל למתמטיקה, כי הוא לא היה נשוי, אבל הפילגש שלו היה מאוהב במישהי שהייתה מאוהבת במתמטיקאי שוודי הכי גדול באותה תקופה שהיה אמור לקבל את הפרס. הווה אומר... שגם כבר אז, מה שבאמת מחליט, זה הלב, ואני לא רוצה לדבר על עוד איברים בגוף. אז מה, כאילו, טוב. כן, אז כולם בני אדם, ולפעמים גם זה לא, גם אם הם שוודים. לפני שוודים, חשבת ששוודים הם כאילו שהם... כן, זהו, זהו.
עכשיו, עוד משהו... אני לא מתרגש מזה, באמת, סליחה שאני, זה לא מפעים אותי, וגם לא הפרסים שהם מקבלים, ולמה שחלקים לטובת העולם, וזה אנשים כאילו עם החוקרים, חוקרים, וזה טוב שיפנו כסף למחקרים, ולא חשוב בכל התחומים באשר הם. אותי למשל, כאילו, לא דיברנו על זה הרבה זמן, לא נדבר על זה היום, אבל למשל כתוב היום, פרשת השבוע זה בחוקותיי. וכתוב, אם בחוקותיי תלכו, כאילו מה, בורא עולם כאילו שואל סימן שאלה, אם בחוקותיי הוא מתנה איזה משהו? לא מובן מאליו. אז זה כאילו, זה לא מובן מאליו, כאילו, אז זה מעניין אותי למה הוא פתאום שואל שאלה, ולא מעניין אותי למה הם החליטו לא לעשות פרס נובל, בחלטתי שלא יקבלו, לא פרס נובל. אני חושב... כמו שבאמת לא מעניין אותי גם, אני באמת, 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 כאילו, זה מעניין אותי, אבל זה לא באמת מעניין אותי מהבחינה הזאת של, שיגיד לאיראנים, נגיד עוד פעם, בחוזר לטראם, נגיד לאיראנים, כן תעשו ככה, לא תעשו ככה, וזה דברים קורים כמו שהם צריכים לקרות, אנחנו רק לא יודעים איך לקבל אותם. אנחנו לא יודעים איך להגיב להם. כי אנחנו נמצאים מול סיטואציה חדשה לחלוטין. ותמיד אני נותן את הדוגמה הזאת, קצת קשה לתת לה, כאילו, שאנחנו, אני למדתי על גילוי אמריקה של קולומבוס, מהצד של קולומבוס, שתמיד רואים את האינדיאנים, ותמיד את קולומבוס מגיע, ואת האינדיאנים עומדים על החוף, ואת אותי את זה, את הזה. ואני מנסה ללמוד, לשנות את הזווית של המצלמה, ולהגיד, אוקיי, בוא נראה את זה מהזווית של, של האינדיאנים. כאילו, מה, איך הם גילו את אמריקה? איך הם גילו? זאת אומרת, הם גילו את ה... הם גילו... קולומבוס חיכה וחיכה וחיכה וחיכה, תמיד הסתכל במשקף, אמר, רגע, יש אמריקה. כאילו, הגענו ליבשת, ראה אותם מרחוק. האינדיאנים, אין להם... הוא חושב שהוא הגיע להודו, בגלל שהוא קרא להם אינדיאנים, מאינדיה. כן, אבל הוא מבחינתו, רואים יבשת, אבל יום קודם הם מרדו. הצוות מרד, והוא הצליח לשכנע אותם להמשיך במסע. ואתה יודע, ים, חודשים, חודשים, ופתאום מרחוק רואים את היבשה. אז הם לקח להם זמן להתרגל להגיע ליבשה. והם ראו אותה במשקף, וראו יבשה, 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 יבשה. האינדיאנים לא ראו סירות. לא הסתכלו, אמרו, סירות, סירות. הם לא היה להם ברזולוציה את הסירות האלה. ורק שקולומבוס עמד מולם, ממש כאילו היה כאילו, הופה, כאילו, הנה, הו, בין, ראית? כאילו, הנה, הופה, קולומבוס, האינדיאנים עשו, כאילו, האינדיאנים היו בהלם שקולומבוס היה להם מול העיניים. למה אני מספר את כל הסיפור הזה ועושה כל מיני כאלה הוויות? להגיד שגם אנחנו היום פתאום דונלד טראמפ, זה לא איזה דבר שצפינו מראש, ואמר לו, אתה יודע, בעוד 20 שנה יגיע סוג של מנהיג כזה. ופתאום המנהיג הזה בא, ההפך הגמור, זה התחיל כבדיחה. התחיל ופתאום הבדיחה הזאת, אתה שואל את על חשבוני? מי משלם על הבדיחה הזאת? מי משלם את המחיר? ופתאום הבן אדם הזה לכאורה... תשמע, הבן אדם הזה... איך אנחנו מגיבים? הוא עושה סטנדאפ מול 8 מיליארד איש. הוא ממציא, הסטנדאפ זה כבר, זה מעל, זה סטנד ארט קומדי. זה משהו באמת אומנותי נשגב, ואנחנו לא יודעים איך להגיב, כי זה מולנו פתאום, ואנחנו לא יודעים איך להגיב. לכן נתאמן בתגובות שלנו לאירועים שקורים. עכשיו, אתה יודע, זה הזכיר לי מה שאמרת באמת. ברור? זה היה ברור, כן, כן, כן. הצליח לך כבר פעם שישית. חשוב לי להיות, החלטתי ש... אנחנו נתקדם. אני כל כך לא ברור לעצמי, שאמרתי שאני אהיה ברור לאחרים, אולי לפחות זה יעזור לי להעביר את הדברים, לברר אותם. לגמרי, אתה צודק. רציתי להגיד לך שהעובדה שאתה לא יודע איך זה מנקודת מבט של האינדיאנים, עכשיו אני יודע, כאילו. כי ההיסטוריה היא תמיד נכתבת על ידי מנצחים. ובגלל זה אנחנו תמיד שומעים את הקול של מי שניצח. צ'רצ'יל אמר, למשל, שההיסטוריה תזכור אותו לטובה, כי הוא יכתוב אותה. ובגלל זה אנחנו תמיד רואים רק צד אחד. אני רוצה לחזור רגע למה שאורנה, העורכת היקרה שלנו, אמרה לי על הנובל לספרות, שזה דבר נורא נכון, שאחת הבעיות עם הפרס הזה, שהוא הופך את הזוכה לסוג של סלב. הוא מוציא אותו באמת מהנישה הזאת של הספרות, שזה משהו באמת מעשה אהבה אינטימי, בין מישהו שכותב ספר לבדו ומישהו שקורא אותו לבד, והוצא את זה בפרסיה, הנה תראו את הסופר, תראו איפה הוא גר, תראו איפה הילדים שלו, תראו איך, באיזה מכונית הוא נוסע. גרם לי לחשוב מה שהיא אמרה, שאני באמת נורא לא אוהב לראות סופרים. אתה יודע, אני המון שנים ועדיין כותב ביקורות ספרים, ואחד הדברים שגיליתי, שקשה לי נורא, שאני רואה סופר בשר ודם, שאני פוגש את הסופר שכתב את הספר, אני כבר לא יכול לעשות את ההשעיה מרצון של אי אמונה. והייתה לי חוויה כזאת, שפעם ישבתי, הנחיתי איזה ערב עם איזה סופרת שכתבתי על הספר שלה, והיא ישבה על ידי, ואני לא רוצה להגיד את השם, ישראלית, הריח של הבוסם שלה היה נורא חזק. ומאז כל פעם שאני פותח ספר שלה, אני מריח אותה. ואני כבר לא יכול להתמסר לשקר הזה. זה כמו שהיה לי, אגב, שראיתי אותך בהצגה, אמרתי לך שפעם ראשונה שראיתי אותך בהצגה, אחרי שהכרנו, היה לי נורא קשה להתמסר לדמות שלך, כי אני כל הזמן יודע מי אתה. ולעשות את ההפרדה הזאת. ובגלל זה אני חושב שיש משהו שמקלקל את האינטימיות, שבחוויית האינטימיות הזאת של הקריאה, שברגע שאתה רואה את הסופר,
פעם אנשים לא ידעו איך טולסטוי נראה, דוסטויבסקי... היום אף... אין אינטימיות. כן. המילה הזאת אפשר למחוק אותה או להעביר אותה למשהו... כמו פרטיות גם. זה כמו שאומר לך, תחבא לא... את הטלפון, תחבא את המכשיר, תחבא את הזה. האם אתה מחבא באמת זה קובה? לא שומעים אותך, לא רואים אותך, לא מצלמים אותך? מה זה הקשקוש הזה? נכון. זאת אומרת, אנחנו מצאים היום בעולם... אני, הייתה לי הצגת בוקר לוועד עובדים של, של איזה זה. ופשוט, אתה יודע, יש את הקטע של הטלפונים, לחבות, מבקשים לחבות טלפונים וזה, ואתה רואה שאנ... כאילו, אתה רואה אנשים אומללים. להיפרד, להיפרד מזה. להיפרד מזה, אתה רואה זה, אתה רואה, אני רוצה להגיד להם, לא, לא, בסדר, אני מבין, אל תחבו, כאילו, לא אכפת לי, תדעו, תשאירו מה שדבר, כאילו, אם זה, כאילו, תהיו בריאים, אבל נעלמה האינטימיות, ולזה אני בכל מאודי מתגעגע, למקום שבו אני באמת, נמצא באופן אינטימי, עם מי שזה לא יהיה. אני אגיד לך למה אתה עוד תתגעגע בקרוב, לשקט. השקט יהפוך עוד מעט לאגדה, כי כל הזמן מצפצף משהו, אז בוא נשמע שיר אולי במקום צפצופים. וילוז'ני ואירי. לשם שינוי. מכיר את יורם לוינשטיין? כן, כן. מכיר ומוקיר. הוא בהחלט. הוא מייסד, הוא מנהל הסטודיו למשחק של יורם לוינשטיין. כמה מפתיע, כן. ותמשיך, תמשיך. ואני אגיד לך איך אני התוודעתי אל הפרויקט שלו. וזה גילוי נאות. אתם מדברים פה עם משחק, המשחק מחור. כי אני התמכרתי לפני כמה שנים שפעם ראשונה מישהו, איזה יחצן, שלח לי הזמנה לאחד מה... יש להם פרויקט גמר כל שלוש שנים. מי זה להם? ליורם לוינשטיין. לסטודיו של ליורם לוינשטיין. למשחק. למשחק, כן. בדיוק. וכל סיום שנה ג' הם מעלים הצגת גמר, פרויקט גמר, כמו שאני עשיתי גם כל שנה בבית ספר יסודי. עם הבדל אחד קטן. שכל הפרויקטים שלהם שראיתי, וראיתי עכשיו איזה ארבע או חמש הצגות. יש להם אנשים מעבודות מטרויה. כן. נכון? צ'פלין, רודף עפיפונים, רוקי. המופע הקולנוע של רוקי, שקיבל גרסה בימתית מגניבה. כן. המחברת הגדולה. בקיצור, מלא מלא פעילות יורם לוינשטיין הזה. כן, ההצגה האחרונה שראיתי, זה הייתה ממש לפני שבוע, מראה מעל הגשר. שביים אלון אופיר. שלום לך, אתה לא רוצה שנמשיך בלעדיך. רציתי להפתיע אותך, להגיד לך שהוא על הקו, אז אתה כבר מגלה. יורם, שלום. שלום, שלום, וואו. איזה כיף לשמוע אתכם, ככה מדברים על הבית ספר. חבל לי ששמעת, אבל מגיע לך. אבל אני יכול לתקן דבר קטן. בבקשה, בטח. לך על זה. שבשנה ג' אנחנו עושים 8 פרויקטים, כבר 8 הפקות בשנה, לא פרויקט אחד. אני יכול גם לתקן דבר אחד, 8. כן. לא 8, 8 פרויקטים. 8, כן. אם כבר מורה הוא מחנך בישראל, אז עד הסוף. העברית שלי... זה סטודיו בינלאומי, אתה יכול להרשות לך לדבר איך שאתה רוצה ומה שאתה רוצה, תדבר. זה בסדר גמור. אז שמונה, שמונה, עיקר שאתם עושים מלא מלא הפקות מוצלחות, מקוריות, וכמו שאירי אמר, אמרים על הגשר, האחרונה עכשיו זה ביים את זה, ביים את זה אלון אופיר. ויש עוד שלוש הצגות, סוף שבוע זה עוד. אז מי שרוצה שיכול להספיק, לי פשוט יש הצגות שלי, אז אני לא אצליח להגיע, אבל אני באמת שמעתי דברים טובים. יורם, אנחנו בעצם מכירים, נכון? אני בעצם לימדתי אצלך, אם אני זוכר נכון, בשנה השנייה שלך. עם מי אני מדבר? וילוז'ני. וילוז'ני. תגיד שזה אתה. לא, זה בסדר. אז זהו, אני זוכר את זה. הייתה מחזור של אקי אבני. אסי לוי, נכון, נכון, נכון. היה חוויה גדולה מאוד, ואני זוכר את, אני זוכר את הלעד שלך, כי זה היה משום מקום, פתאום החלטת, אתה פותח סטודיו, וזה היה out of the blue, ובאמת באיזה מקום בשכוח אל, לכאורה, ומאז ועד היום, כברת הדרך הנפלאה שעשית, והשחקנים והדורות של שחקנים שגידלת ורוממת ומפארים את במות התיאטראות והמסך הטלוויזיה והקולנוע באופן יוצא מן הכלל, ועדיין, היום אתה, הסטודיו נמצא בדרום תל אביב. לא, בשכונת התקווה. שכונת התקווה, כן. שכונת התקווה, ואתה עושה למען הקהילה, והחיבורים יוצא, יורם יוצא מן הכלל, והשאלה היא, איך אתה משמר את ה... וזו שאלה שריקי רצה לשאול, ואני... כן, תארוס. את התשוקה איך הזאת. איך אתה שומר את התשוקה הזאת, ואיך אתה, איך אתה, את האש הזאת, את האבוקה, אתה מעביר ממחזור למחזור, משנה לשנה. אתה יודע מה, לפני שאתה עונה, יורם, שנייה אחת שרק תסביר למאזינים כמה אתה מכור
למה שאתה עושה. ואתה יודע, אין דבר שאותי יותר ממדליק מאנשים שיש להם תשוקה למשהו, ארוס. ורואים את זה גם בבית ספר וגם עליך, והדוגמה שממחישה את זה, הייתי אצלו באחת ההפקות, אז אני זוכר, נדמה לי שיצאתי, אמרתי לך, או אחרי זה שאחת ההפקות, היה לי קצת ביקורת, כזה לא אהבתי. הבן אדם, אתה שומע, וילו התקשר אליי. במשך שעה וחצי, כל הדרך אני זוכר, נסעתי באוטו, ניסה להסביר לי למה אני טועה ולמה את... עכשיו, מה אכפת לו מה אני חושב? זה לא שאני כותב על זה, אני לא מדבר. סתם איזה אידיוט אחד שאמר לו איזה מילה אחת שלא הסתדרה לו, לא התחברה לו טוב. והוא כעס והוא התעצבן, כאילו, אתה יודע, כמו אמא פולניה שאומרים על הבן הבכור של המילה רעה. זה ככה אנחנו. וכאילו, ואני לא חשוב לכלום, ובכל זאת היה חשוב לו לשכנע אותי שזה היה טוב. אז מה בוער לך? שמולי, קודם כל אני התבגרתי מאז השיחה איתך. כן. היום אני כבר אומר, כן, טוב, יש כל מיני דעות, הכל בסדר. אף אחד לא מת. לא, זה יפה מאוד. ואתה עיקפת את עצמך באנשים טובים, באמת, בנית תשתית ובנית יסודות, ולכן גם ההצלחה הגדולה. זה יוצא מן הכלל. תודה. אז מה זה התיאטרון הזה בשבילך באמת? זה הרבה יותר מעבודה, נכון? זה נראה כאילו... תשמע, זה מפעל חיים, אין ספק. זה משהו שהלכתי איתו הכי עד הסוף, ואתה מחויב, זה אחריות מאוד גדולה, ואתה מקבל אנשים באמת בתחילת דרכם המקצועית של משהו בחיים, ואתה מעצב אותם והופך אותם להיות שחקנים מקצועיים, ואתה הופך אותם להיות אנשים עם משמעת ועם יושר פנימי, ועם בחירות של אמת, ובחירות עם עומק, שמאתגרים את עצמם. זו אחריות מאוד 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 גבוהה. כמה תלמידים מסיימים כל שנה? בסביבות ה-24-5. וכמה מתחילים? 40. וכמה מה-25 האלה נהיים אחרי זה שחקנים מקצועיים? ולא מלצרים בשנקין? 80-90%. ברצינות? כן. 80-90% מהמסיימים שלך אחרי זה עובדים כשחקני תיאטרון? עובדים, כן. מדהים. כן. אני חושב שיש אחוזי הצלחה כאלה כמעט לשום תחום שאני מכיר. אני רוצה להיות לכאורה כאילו היום, במציאות של היום. כן. בתור אמא פולניה. כן. לשלוח את הבן שלי ללמוד במשחק, יש בזה עתיד. אוי, שמעתי שיש לך בן מדהים, שגם שחקן הוא עבד פה באיזה פרויקט שלו, עם איזה מישהי מהסטודיו. נכון. שמעתי עליו דברים מדהימים. טוב, אני עכשיו מסמיק. זה הכל מהאימא, אבל. אז אפשר לסגור שלומד אצלך בבית ספר, בלי פרוטקציות. ושהוא מקבל תפקיד ראשי בהפקה בסוף שנה ג'. לא, האמת היא שיש לי שני ילדים, והאחד הקטן שהשבוע שיחק בפעם הראשונה על הבמה בקאמרי, בהצגה בערבות הנגב, שביים שוקי וגנר, בתיאטרון צהל מול הרמטכ"ל. וזה זה היה כל כך מרגש בשבילי, כי בבוקר הוא היה על הבמה, ובערב אני הייתי על הבמה בהצגה. וואו, אז כן. מהבחינה הזאת זה באמת היה מרגש. אבל אני שואל את השאלה הזאת, הרבה שואלים... רק בלושני, כן. רק הערה אחת, תדע לך שאין רק אמהות פולניות, יש גם אבות פולניים. חשפת אותי עכשיו. חשפת אותי עכשיו לגמרי. ניסיתי להסתתר מאחורי אשתי. לא, אבל אני באמת שואל את זה. אני באמת שואל את זה, כי אתה יודע, תמיד יש המקצוע... קשה, אתה יודע, ללמוד משחק או לא ללמוד משחק. היום במציאות של היום יש אנשים שיגידו, בשביל מה ללכת ללמוד? אתה יודע, היום אני הטלוויזיה, אני מקבל סדרה, אני עושה... האם, כאילו, נאום המנהל, למה... אתה יודע, אני משחק את הפרקליט הרע. כן. אני אגיד לך, השאלה הייתה נכונה בתקופה שאתה לימדת אולי אצלי בבית ספר, בשנות ה-90, ה-80, כן. וה-70 שאני למדתי. כי באמת אז מה היה? היה ערוץ אחד. זה הכל. שבכל שעשו בו סדרות, לא עשו שום סדרה, אולי אחד או שניים. סרט אמריקאי אחד שהגיע, ועוד... 4-5 סרטים ישראלים, אולי, במקרה הטוב בשנה. ובאמת, לא, לא, לא היה, היום אנחנו בעולם אחר. היום אנחנו בעולם של עשייה מטורפת, של כמה, 4 ערוצים מרכזיים. אבל השאלה שלי זה פשוט, אוקיי, ללמוד, האם צריך 3 שנים? היום במהירות של היום, בתפיסות של... אולי מספיק שנה לעשות קורס של שנה? תקשיב, אני אומר לך, זה לא כתוב בעשרת הדיברות שצריך ללמוד משחק. לא כתוב בשום מקום.
וזה לא, אפשר גם להצליח ללא, ללא שלוש שנים. יש לי שאלה יותר קשה, יורם. כן. אני רק שיהיה ברור שאני לא ממליץ על זה, אני ממליץ ללכת ללמוד, שלא יהיה שלוש שנים. ממש אני חושב שזו התקופה הכי יפה שאתה יכול לבקש לעצמך, להיות סטודנט בתוך העולם המהיר הזה, לעשות הסטופ רגע אחד, אני עכשיו לומד, אני על תקן של, אני בהחלט... זה גם יותר, אתה יודע, זה גם, אתה לומד בבית ספר למשחק, ומקבל כלים גם כשאתה בין 60, 70, 80 ואולי יותר. אתה לומד ומתרגל לשרוד במקצוע הזה ולעשות תפקידים שאתה תעשה אולי בעוד 30-40 שנה. ואתה לומד גם משהו לחיים? וגם לחיים, כן. זה נותן לך פרספקטיבה, נותן לך כלים וטכניקה. היום... להיות שקרן. לא, רק היום, מי שלא לומד משחק יכול. כן. אבל אנחנו היום בעולם מהיר, שהתעשייה צורכת את היפים והיפות, אולי גם הכישרונים, אבל מיד מגיע דור חדש של שחקנים, ואתה יודע, היכולת שלך לשרוד במקצוע הזה, לאורך שנים אתה צריך כלים, וזה בית ספר מה שבית ספר נותן בעצם. ויש לי עוד שאלה. כן. אם אני רוצה להיות שחקן, כן. איך אני יכול לדעת, אני, יש לי פשן לזה, איך אני יכול לדעת אם זה, אם זה באמת, יש לי גם את הכישרון לזה, לפני שאני בא לאודישן אצלך. יש לי איזה כלי לדעת אם אני יכול להיות בזה טוב או רע? אני אעשה לך אודישן, קודם כל, ואנחנו נחליט את זה, ואז נשאר לך ליורם. אוקיי, לא, אבל באמת, אני רוצה לדעת, כי אני מניח שיש המון אנשים, אתה יודע, זה כמו שכל אחד רוצה להיות זמר. אז אני יכול להתחיל לשיר, ואני יכול לשמוע שאני לא יודע לשיר. אבל איך אני יודע אם יש לי בכלל פוטנציאל להיות אצלך? קודם כל, אני חושב... קודם כל, המורה דרך של כל אחד זה האינטואיציות הפנימיות שלו, שהוא צריך להקשיב להם. השלב השני זה לחשוף, אם האינטואיציות שלו אומרות לו שזה מה שהוא רוצה, וזה האהבה שלו והתשוקה שלו, אז הוא צריך לקחת את הדבר הזה ולחשוף את זה לביקורת, כי אנחנו נמצאים בעולם של ביקורת. מה שלא תעשה, הקהל אהב, לא אהב, המבקר אהב, לא אהב, המפיק אהב, לא אהב, אנחנו כל, זה מקצוע שכמו כל המקצועות כמעט, אבל זה הרבה יותר של ביקורת. ואז אתה מעמיד את האינטואיציות שלך, שאתה אומר שכן, מול אודישן. ובאיזה מהירות אחד... אתה מזהה היום, באודישן ראשון, שיש לך מישהו שהולך להיות קנוני, או שעוד שחקן, או שבכלל לא? אתה מזהה? אני יכול לזהות, ובתוך זה אני גם יכול לטעות. אז אם היית רואה את וילו באודישן הראשון שלו, בגיל 16, היית יודע שהוא יהיה וילו? אני מנסה, שנגמר לנו הזמן, נגמר לנו הזמן, יורם, סליחה, נגמר לנו הזמן, יורם. וילוסי, קודם כל, אתה חתיך עורב. אנטויול. טוב, מתוק, אני נפרד ממך. אני חושב שנסיים בסי, וילו חתיך עורס, אני חושב שאין נקודה יותר טובה. יורם, רק תגיד לנו מה הפרויקט הבא, הבנתי משהו שקשור לקולנוע הישראלי? כן, אני מביים. אוקיי, רק בקצרה, במשפט אחד בבקשה. מחווה לשירי הקולנוע הישראלי. יהיה ימאמה וטיפת מזל והשוטר אזולאי. ואני מבטיח לבוא לזמזם בקהל. לא, תבואו, זה הולך להיות מרגש, שירים מדהימים יש בקולנוע הישראלי. יורם, תודה רבה לך. תודה רבה שלא ייגמר לעולם. תודה רבה. ולהתראות באחת מהצגותיך הבאות. תודה. סע שלום וברכה. מראה מעל הגשר, יש עוד בסוף שבוע הזה, וזהו. אוקיי, להתראות. להתראות. תודה רבה. אירי לי, נגמרה השעה צ'יק צ'אק, חייב להיפרד ממך. נתחיל את האודישן תכף. כן, כן, מבחינתי התקבלת. אוקיי, וגם תודה לטלי פולק, העורכת המוזיקלית שלנו, שבלעדיה באמת התוכנית הזאת לא הייתה שווה. תהיו בריאים, רק טובים, ביי ביי. שירו לך. וילוז'ני ואירי, לשם שינוי.